זה הכי מטורפי מהמשחק הזה. אנחנו יכולים להוציא אותך מפה. באמת? לא! בואו תשחקו איתנו ותראו בעצמכם. ברוכים הבאים לעולם השמיטה. שלום לכולם. מוכנים ללמוד? אנחנו נלמד בעזרת השם פרק ג' משנה ז'. המשנה שלנו עוסקת במלאכת סיכול אבנים מהשדה. מה זה בכלל סיכול אבנים? זה אומר להזיז את האבנים כדי לנקות את השדה. נכון מאוד. מלאכת סיכול אבנים היא מלאכה שנאסרה בשמיטה מדברי חכמים. תולדה של מלאכת חרישה. אתם יודעים למה? אולי כי מזיזים את האבנים כדי שהשדה יהיה נקי ויהיה אפשר לחרוש בלי שהמחרישה כל הזמן תיתקע באבנים? זה דומה לחרישה. מעולה. את צריך לדעת, יש לנו כלל. המלאכות שנאסרו בשמיטה נאסרו רק אם אתה עושה אותם למטרה חקלאית. אבל אם עושים אותם לא למטרה חקלאית, למשל, אם אתם רוצים שהשטח יהיה נקי, או רוצים להשתמש באבנים, אז זה מותר. טוב, אנחנו מזיזים את האבנים בשביל לעבור את החומה, זה לא לצורך חקלאי. לפי מה שהרב רימון אומר, אפשר לעשות את זה. רגע, אבא. נראה לי שלפני שעושים דברים כאלה, כדאי קצת להמשיך עוד קצת ללמוד. המשחק הזה הוא ממש לא צפוי. טוב, בסדר, אם אתה אומר. על זה מדברת המשנה. המסכל את שדהו, נוטל את העליונות, ומניח את הנוגעות בארץ. נועלה, אני רואה שאת בשיעור של הרב רימון, אה? יונתן שלח אותך, אה? כלומר, מדובר על אדם שמסכל את השדה שלו, מוציא אבנים בשנת השמיטה. הדין הוא שמותר לו לסכל, בתנאי שהוא לוקח רק את האבנים העליונות, ומשאיר את התחתונות. רגע, אבל אמרנו שאסור לסכל בשנת השמיטה. מצוין. כיוון שהמשנה אומרת שמותר לסכל, כנראה שמדובר לא על צורך חקלאי, אלא על צורך אחר, למשל, שצריכים את האבנים לצורך בניין. אז אם ככה, למה צריך לקחת רק את העליונות? הרי זה מותר. שאלה מצוינת. צריך לדעת שיש לנו עוד כלל, כלל שנקרא מראית עין. רגע. יש מצב שכל המשפחה במשחק? לא, אילנה, את גאון. לא, את גאון, יש לך נבחרת שלמה במשחק. וכולם עובדים בעצם בשבילך. גם אם אנחנו עושים משהו שהוא בסדר, כי אנחנו מסכלים את האבנים לצורך בניין, צריך להיזהר שמישהו לא יחשוב שאנחנו עושים את זה לצורך השדה. אם הוא יחשוב כך, בסוף הוא בעצמו יבוא ויוציא אבנים לצורך השדה שלו. אז לכן צריך לעשות את זה בשינוי. בדיוק. כאשר בעל השדה משאיר את האבנים התחתונות, ברור לכולם שהוא לא עושה את זה בשביל השדה, אלא למטרה אחרת, כמו לצורך בניין, ולכן זה מותר. ברור, כי עדיין אי אפשר לחרוש בלי שהמחרישה כל הזמן תיתקע באבנים שנשארו. טוב, נו, אז זה ברור, לפי הרב רימון, אנחנו יכולים להשתמש באבנים העליונות ולא לגעת באבנים התחתונות. רגע, חיים, אולי כדאי לחכות עד הסוף. יש פה עוד מקרים במשנה. וחוץ מזה, יונתן אומר שיש פה כל מיני הפתעות במשחק. הולך להיגמר לנו הזמן. חייבים להתקדם במשחק עם ברירה. בדיוק. וחוץ מזה, לדעתי, אנחנו יכולים להשתמש גם באבנים התחתונות, כי זה לא שהאבנים מפוזרות פה בשדה, וזה לא נראה שאנחנו מכינים את השדה לחרישה. אז מה שהמשנה אומרת בהמשך, וכן גרגר של צרורות או גל של אבנים, נוטל את העליונות ומניח את הנוגות בארץ. זה אותו רעיון. נכון מאוד. גרגר של צרורות, הכוונה לערימה עם הרבה אבנים קטנות, וגל של אבנים, הכוונה לערימה של אבנים גדולות. שמעתם? אסור להזיז את האבנים בתחתונות אפילו שזה בערימה. מה? אבל זה בכלל לא נראה שאנחנו מכינים את השדה לחרישה. מוזר. רגע, אז מה ההבדל בין זה למה שאמרנו קודם? שאלה מצוינת. היינו יכולים לחשוב שרק במקרה
של אבנים גדולות שנוגעות בקרקע, רק כאן צריך להקפיד לא לקחת את האבנים שנוגעות ממש בקרקע, כי זה נראה שמכינים את הקרקע לחרישה. אבל אם מדובר על ערימה של אבנים קטנות, זה פחות נראה כאילו מכינים את השדה, ואז אולי היה אפשר לקחת גם את התחתונות. זה בדיוק מה שאמרתי. ולכן באה המשנה ומלמדת שגם במקרה השני של הערימה של האבנים הקטנות, חייבים להשאיר את האבנים שנוגעות בקרקע, כי עדיין זה יכול להיראות כאילו עשינו את זה כדי להכין את השדה לחרישה. טוב, אז נשאיר את האבנים למטה. המשנה יודעת מה היא אומרת. בוא, נמשיך. אני מעדיף לחכות עד הסוף, שלא יהיו עוד הפתעות. כל הכבוד לנועה, איזו שאלה. ניתן למדנית רצינית, אבל חלק שלם במשנה שהם עוד לא למדו. נשאר סך הכל 2 דקות. במקרה האחרון המשנה אומרת, אם יש תחתיהן סלע או קש, הרי אלו יינטלו. אם מתחת לגל האבנים יש איזה סלע גדול, או אפילו ערימה של קש, אז מותר לפנות את כל האבנים, אפילו את אלה שצמודות לסלע או לקש. זהו, סיימתי. נועה! וואי, מגניב, העברתם את הערימה והשארתם את האבנים התחתונות. תלמידים טובים. מצוין. קדימה, בואו נעבור את החומה, נקטוף את הפרי ונסתלק מפה. נו, מה קורה? לא מצליחה, ערימה קטנה מדי. אנחנו צריכים עוד אבנים. אבל אין לנו עוד אבנים. את האבנים האלה אי אפשר להזיז. יש פתרון. מה? המשנה הרי אומרת שאם יש מתחת קש או כל דבר אחר, אפשר להשתמש באבנים. נכון, כי אז זה לא נראה בכלל כמו הכנה לחרישה. בדיוק. אילנה, לא, את גאון. קדימה, נועה. בואו נסתלק מפה. רגע, מה עם מורדי? הבטחנו לו שנוציא אותו מפה. מי זה מורדי? נועה, אין לנו זמן להציל כל מיני אנשים עכשיו. קדימה. אולי נלך לחפש אותו? אנחנו לא יכולים ללכת לחפש אף אחד, אין לנו זמן, אנחנו מוכרחים למהר ולהגיע לפרי הכסף. קדימה, נועה. יאללה. יפה מאוד. הנה פרי הכסף. נועה, חכי לי, נועה! איי! אמנון קום. אמנון קום! המפתחות של החמור בצוללת! אמנון! מה קרה? הם נעלמו! אוי! אוי, לא! אוי, לא, אנחנו תקועים פה שם! מורדי! מורדי! לא להתייאש ולא להתבכיין. נרוץ, נעבור את החומה. אולי הם עוד שם. קדימה, קדימה. מורדי! חיים, מה? מה קרה? נחתתי לא טוב. אתה יכול לעמוד? נראה לי שכן. איך נעבור את הדבר הזה? אמנון! הם עדיין פה! הם פה! מצוין! רגע, רגע. חכה לי, מורדי. שים רגל פה, לא, לא פה. לא, לא פה, לא פה. אמנון, לא פה, מה, מורדי? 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 מה? מורדי! מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא, לא, אל תשאר, אל תשאר. מעולה, מעולה, מעולה. טוב מאוד, טוב מאוד, מורדי. מורדי, מורדי, לא, לשם, לשם. וואה, איך אנחנו אמורים להגיע לפרי הכסוף דרך כל הצמחייה הזאת? אמנון, נו בוא! היי, חברים! ברוך השם, הגעת. מה, אתה מורדי? כן. מה? זה חבר שלי, אמנון. אני אמנון. אנחנו תקועים פה ביחד. אנחנו ביחד. יופי. בעזרת השם נוציא את שניכם. אמן. השאלה היא רק איך אנחנו מצליחים להגיע אל הפרי הכסוף שם דרך כל הסבך הזה. היי, יש פה מזמרה. הגעת בדיוק בזמן. עצור! מה? שנת שמיטה, מותר לגזום את הענפים? זה אסור, זה כמו לזמור. זה לא למטרה חקלאית, אז זה מותר.
נכון, אנחנו לא מעניין אותנו לצמחייה, אנחנו רק רוצים להגיע לעץ. יופי, אז אני יכול לחתוך? רגע. מה? צריך לוודא שזה לא ייראה כאילו זה למטרה חקלאית, כן? כמו שהיה עם האבנים. אין לנו עוד הרבה זמן. אוקיי, אז בואו ננסה פשוט לגזום בשינוי, בצורה שלא ייראה, כאילו אנחנו מנסים לגזום את זה בצורה למטרה חקלאית. מצוין, הבנתי. מורדי, בוא לפה, אבל בשינוי, כן? שינוי. 3, 4, ולחתוך. מורדי! זה קרוב! רגע. נו, אתה בא? רגע, חכו לנו, אבל רגע. אין לנו זמן לחכות להם. אבל המשפחה, אמנון! אין לנו זמן! רגע! אני לא מאמין. הם השאירו אותנו פה. פשוט נעלמו. אנחנו תקועים. מה זאת אומרת תקועים? אין לנו איך לחזור. אני לא מאמינה שהם פשוט ברחו. מה זאת אומרת תקועים? תקועים זה... שאנחנו נשארים פה עד להודעה חדשה. אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קומדת וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.